אני כאן במלון דן בתל אביב. הגעתי כאן למסיבת עיתונאים של שבוע הקולינריה ההודית בישראל. הגיע לנו לארץ השף הכי טוב בהודו, קוראים לו סנג'יב קפור, והוא יבשל לנו מאכלים ממש טעימים בירושלים ממחר ב-17, 18, 19 למאי, 3 ימים. אז כדאי לכם פשוט להגיע וליהנות מהאוכל הטעים. אני אעלה את כל הפרטים בקבוצה, מתי בדיוק אפשר, באיזה שעות, יש ארוחות, ומה כדאי. וקדימה, תסתכלו. ואני פשוט פה מתקצת להרגיש את העניין.